אנחנו ממשיכים. לא רק פייסבוק, עכשיו גם טוויטר על המוקד המשפטי. ארגון שורת הדין טוען שהרשת החברתית טוויטר שימשה קר לביצוע פיגועי דאש בבריסל ובפריז. הוא לא רק טוען, הוא גם תובע בבית המשפט הפדרלי המחוזי בדרום מדינת ניו יורק. שלום למנכ"לית ארגון שורת הדין, עורכת הדין ניצן הדרשן לייטנר. שלום וברכה. אז מה מטרת התביעה, חוץ מלנצח בה כמובן? אנחנו רוצים להראות שטוויטר נותן לארגון טרור מוכרז כמו דאש לעשות שימוש חופשי בפלטפורמה שלו, להעביר מסרים, להפיץ את האידיאולוגיה שלו, לגייס תומכים ולוחמים, לגייס כספים, להשתמש במדיה החברתית הזאת כמו כלי מלחמה אחר, כמו כסף, כמו אמצעי לחימה, כמו מחסה, כמו אימונים, כמו כל דבר שעוזר לארגון הטרור לפעול ולהוציא לפועל פיגועי טרור. תראי, אתם הגשתם בעבר תביעות דומות נגד פייסבוק. במה זה בעצם שונה, אם בכלל? זה לא שונה, זה מאבק שאנחנו פתחנו בו בארגון שורת הדין כנגד המדיה החברתית, כנגד ההסתה שהיא מרשה להשתולל ברשתות. התביעה הראשונה הייתה כנגד פייסבוק, כעת היא כנגד טוויטר. המטרה היא להביא את הרשתות החברתיות להבנה שיש מחיר כבד להסתה שהם מרשים להשתולל ברשתות שלהם. יש להם את האחריות החברתית, כי הם מדיה חברתית בסופו של דבר, להפסיק את ההסתה הזאת. לפי החוק האמריקאי, The Anti-Terrorism Act, אף חברה אמריקאית אינה רשאית לספק שירותים או לתן תמיכה מכל סוג ומין שהוא לארגון טרור, חד וחלק. כן, אבל השאלה שלי, למה החלטתם רק עכשיו להגיש תביעה נגד טוויטר? הרי טוויטר, במיוחד בארצות הברית, יש לה השפעה הרבה יותר גדולה ממה שיש לה כאן בארץ, אז אני שואל, למה בחרתם להתחיל דווקא בפייסבוק? נכון. נכון, אז בפייסבוק התחלנו בגין פיגועים שהתרחשו כאן בארץ, בשם קורבנות טרור אזרחים שיש להם גם אזרחות אמריקאית, להגיש תביעה נגד פייסבוק בארצות הברית. פייסבוק היא הרשת הפופולרית ביותר בקרב הפלסטינאים, ולכן היא הייתה קר רחב ונפוץ וזמין לתקוף ראשונה. אנחנו יודעים שהרבה מהמחבלים שביצעו את פיגועי הטרור בגל הטרור האחרון, היו להם דפי פייסבוק, היו חשופים להסתה בפייסבוק, הם עצמם העלו פוסטים בפייסבוק שהם עומדים להיות שהידים וכדומה. טוויטר פחות זמין לארגוני הטרור המקומיים כאן בארץ, והוא יותר בשימוש אצל דאש, אצל ארגוני טרור שפועלים ברחבי העולם. ולכן התביעה הזו כנגד טוויטר היא בשם קורבנות טרור לא ישראלים, שנפגעו בפריז, נפגעו בבריסל, שיש קשר הדוק בינם לבין הציוצים של דאש בטוויטר. אנחנו מפגישים ומביאים בכתב התביעה ממש ציוצים שהמחבלים העלו לטוויטר לפני הפיגוע וגם לאחריו. טוב, תראי, את עורך הדין מנוסה, את מתעסקת שנים בעניין הזה, גם כאג'נדה וגם כמקצוע צריך לומר, אז אני רוצה לשאול אותך אם את חושבת שלתביעה הזו יש בכלל סיכוי, כי בסוף ממולה לגמרי. עומד העיקרון המקודש, עיקרון מקודש, במיוחד בחוקה האמריקנית של חופש הביטוי. זה מתנגש. אוקיי, אז שתי שאלות נפרדות. עקובת מדם כנגדו. אבל תמיד יש את הבאלנס, יש את האיזון בין חופש הביטוי לבין ההסתה לרצח. אבל בתביעות הללו, בתביעות מכוח האנטי-טרוריזם אקט, מכוח החוק שאוסר תמיכה בטרור, אנחנו מדברים על דבר שאיננו חסין, על דבר שהוא איננו מקודש, על דבר שאין לו ערך שיגן עליו, והוא הסיוע לטרור. והוא מתן שירות לארגוני טרור. זה דבר שאין נגדו הגנה. אכן, יש בארצות הברית חוק שנקרא Communication Decency Act, שמעניק חסינות גלובלית לרשתות חברתיות, לשרתי אינטרנט, לתוכן שמשתמשים מעלים בדפים שלהם, בשביל להשאיר את האינטרנט פתוח. זה האינטרס של כולם, זה האינטרס של הקונגרס האמריקאי לעשות זאת. אבל כאן אנחנו מדברים על דבר שונה לגמרי. דבר מסוג אחר, דבר שאינו מוגן, וזה שירות לארגון טרור מוכרז. הדבר הזה אסור לפי דין, ומטיל אחריות בנזיקין על מי שמספק את השירותים הללו. בגלל זה התביעות הן תביעות כספיות,
בגובה של מאות מיליוני דולרים כנגד ענקי המדיה החברתית. אוקיי, עורכת הדין ניצנה דרשן לייטנר, המון בהצלחה ותודה שדיברת איתנו. תודה רבה.